פסח, חג שמח, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. כולנו מחכים לאליהו הנביא. על שולחן מונחת מסודרת קערת ליל הסדר. בקערה לפי הסדר ביצה קשה, זרוע כרפס, החרוצת. ואני מוכן ומזומן לחפש את האפיקומן. ובי בחרו הלילה, והלילה אשאל בקול. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלילה הזה כולנו מסובים, כולנו בני חורים. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. וקושייה אחת קטנה לי, מאליהו הנביא. שאני אמצא את האפיקומן, שסבא החביא.